פעילי מפלגת המילואימניקים יצאו בלילה לשכונות חרדיות והדביקו פשקווילים שקוראים לצעירים להתגייס. כפיר איימן, אחד מהם שהשתתף הלילה, מצטרף אלינו עכשיו. שלום לך. שלום, צהריים טובים. גם ישי כהן כאן איתנו. קודם כל, מה המטרה? ואם זה לא קצת פרובוקציה, להיכנס לשכונות החרדיות עם פשקווילים? אני אתחיל מזה שברור שזו לא פרובוקציה. אנחנו חיים במדינה עם חופש ביטוי, לי מותר להגיד מה אני חושב. מצפה שיגידו לי מה הם חושבים, הם אמרו, היה שיח חשוב. אני אמשיך בזה... מה אתם באים להגיד? ראינו עכשיו על המסך את הפשקווילים שחילקתם להם, מה כתוב שם ומה המסר שאתם רוצים להעביר? המסר שאני בא להעביר הוא דבר כזה. בקצה, אנחנו התפכחנו מכמה קונספציות ב7 באוקטובר. אחת מהן היא הקונספציה של צבא קטן וחכם. אנחנו צריכים צבא גדול. לא תשמע מישהו שאומר לך שצריך צבא קטן. עכשיו, בשביל שיהיה צבא גדול, אנחנו רוצים את אחים שלנו, שהם חלק מאיתנו, חלק מהמאבק ומהמאמץ הזה. ואתה מאמין שכשאתה מגיע אליהם, אתה יכול לשכנע אותם? הרי בסוף זה הנהגה חרדית, זה רבנים. הם אומרים להם אם להתגייס או לא להתגייס. אז מה, אתה צריך לקחת 1, 2? תראה, אני מאמין בשטח. קודם כל, גם אם 1, 2 יתגייס, אז אני את שלי אתמול בערב עשיתי. ואני אגיד לך מעבר לזה, אני מאמין בשטח, אני הייתי בצבא בתפקיד האחרון שלי רס"פ של פלוגת חץ, חרדים צנחנים, וראיתי שם חבר'ה שבאו מהשטח, שהפעילו את הראש, שחשבו ושהחליטו שהם באים לעזור לאחים שלהם, והם לא יכולים לעמוד על דם רעך יותר. ואני יכול להגיד לך שהשיח אתמול עם החבר'ה שיצאו אלינו מהישיבות, אנחנו לא קראנו להם ולא ביקשנו אותם, הלכנו, תלינו פשקווילים, חבר'ה פנו אלינו, דיברנו איתם, היה שיח חיובי, היה שיח חשוב, היה שיח טוב. שיח נעצר, ברגע שרבני הישיבות קלטו שהם מדברים איתנו, רצו מהר להכניס אותם חזרה לישיבה, ואז עוד העזו להגיד לנו, חבר'ה, אל תדברו איתם, הם לא מוסמכים לדבר איתכם, הם לא מוסמכים לחשוב לבד, מילים של רב הישיבה. ישי, זה יכול לעבוד? אני לא יודע באיזו ישיבה מדובר. תראה, אני כל התורה. כל תורה. אני חייב לומר, קודם כל עם כפיר, אני מפצה את התשובה שקשת כפיר, הלוחם, ההוא שהיה במילואים, ההוא שנלחם, וההוא שדורש שוויון בנטל. עד היום אגב. שאני מבין אותו ב100% ואתה מכיר את עמדתי בנושא, לעולם לא תראה אותי מתווכח עם איש מילואים. אני כן מתווכח עם, אני רואה בסטריפ, בסוף מדובר בנציג של מפלגה פוליטית, ולכן אני תמיד עושה את הניתוק הזה בין מפלגה פוליטית לבין אנשי מילואים. עכשיו לעצם מה שקרה אתמול בבני ברק. בניגוד לעבר, שראינו שיירות ואירועים של פרובוקציה וניסיון להטיח וניסיון להציק לתושבים בבני ברק, ניסיון להציג תמונות לא צנועות במכוון כדי להציק לאותם תושבים, לא ראינו את זה אתמול, לכן אני מכבד את השיח הזה. השאלה בשורה התחתונה, האם זה מביא לוחמים לצה"ל? התשובה היא לא. האם חרדי אחד הוא יגיד, וואו, דיברתי עם כפיר, שוב, לא בזלזול, באמת אני אומר, בלי טיפת ציניות, אין לי שום זלזול בך, אבל דיברתי עכשיו עם כפיר, אני מחליט להתגייס לצה"ל. התשובה היא לא. יתרה מזו. ביום הזה שאנחנו מדברים כאן באולפן, אין חוק שמסדיר את מעמד תלמידי הישיבות. אין חוק שאומר שתלמיד ישיבה יכול ללמוד בישיבה. אין תקציבים לישיבות, אין תקציבים לכוללים, אין סבסוד מעונות, אין אפשרות לצאת מארץ. רוב ככל הסנקציות שאפשר להפעיל הופעלו. האם זה מביא חרדים לצה"ל? התשובה היא לא. אין חרדים בהמוניהם שמגיעים לצה"ל, והמספרים שמגיעים היום אלו מספרים שראינו בכל השנים האחרונות. לכן זה מביא אותי לתוצאה, המסקנה שלי, שכדי שחרדים יגיעו לצה"ל, זה חייב להגיע בחקיקה מוסכמת, לא חוק בלוף, לא חוק השתמטות, ואני לחוק הנוכחי לא קורא חוק השתמטות. חוק שמסדיר את מעמדם של תלמידי הישיבות, גם אם לא מסכימים, צריך להיות חכם ולא צודק, להסדיר את מעמדם של תלמידי הישיבות, לקבוע בחוק יעדים גבוהים, עם סנקציות אמיתיות, שיכנסו לתוקף חצי שנה ושנה, וזו הדרך היחידה להביא אלפי חרדים לצה"ל, ואני מזכיר שהחוק כרגע מדבר על 4,800 חרדים תוך שנה, 10,000 תוך שנתיים, או היה מה שדורשת להעלות את זה ל-5,700, אני מעריך שתהיה הסכמה ביניהם. ישי, זה בלוף. אותי אף אחד לא שאל אם אני רוצה להתגייס או לא רוצה להתגייס. רגע, שנייה, זה א'. דבר שני, אם קראת את החוק כמוני, אז אתה יודע שהחוק הזה מתעסק בכל דרך איך אנחנו מנפחים את המספרים. איך אנחנו מכניסים ישיבות מצהר וקוראים להם חרדים, איך אנחנו מכניסים שירות לאומי וקורא לזה שירות לאומי ביטחוני. 10% בלבד מהיעדים. לא, 10% אני רוצה להספיק ברשותכם. 10% זה שירות ביטחוני לאומי, זאת אומרת כיבוי והצלה וכדומה. אני רוצה להספיק ברשותך עוד דבר אחד, אני חושב שכתוב לך על הכובע לנצח טוויטו. מה, מהמילואים? טוויטו הוא חבר שלי מהשירות הסדיר. אני, כל פעם שאני מקבל במה, אני רוצה טיפה לתת ולהזכיר את החבר'ה שלנו שאנחנו היינו איתם בשדה הקרב והם נפלו. אייל טוויטו היה לוחם וקצין בגדוד 202, הוא נפל בתחילת המלחמה. וזה גם מתחבר לשיח שלנו, כי אייל טוויטו היה אדם דתי, הוא היה בוגר ישיבה, ואייל טוויטו היה לא פחות יהודי מאף אחד מהחבר'ה שפגשתי אתמול, ולא פחות איש שמחובר לערכים שלו. תודה רבה. כפיר, תודה רבה, ישי, גם לך.